בכמוהו תמיד מספר אחד. הפיראט, לעולם הוא לא לבד, כי המסיבה נפתחת עוד מעט, כן עוד מעט. נצא להפלגה, נצא לחגיגה, כי בכל אחד תמיד ישנו פיראט. בכל כולי התרגשות, כי היום נשוט בכל יבשות תבל, ושתדעו זה לא פשוט. כך ממש תוך זמן קצר נחפש את האוצר. אתם תהיו איתי, אני בשוק, אתם נראים אותי. חוויות, כי פיראט זה טוב להיות, אבל למה לדבר? צריך לשוט מכאן מהר. נצא להפלגה, נצא לחגיגה, כל אחד, כן כל אחד, אני והוא, אתה ואת, כל מי שפה כל בלבד הוא פיראט. וישנם היום איתנו פה על הספינה עמנו מלאכים שוחים מאוד מאוד, שקרבות רבים עברו, מלחמות רבים חוו, אוצרות רבים בים קפנו, חצינו את הנהר וקפצנו מכל הר וצוק וישנו נחש המסעות שסודות תמיד פותר לפיראטים הוא עוזר, ועוד הפתעות בלי סוף שמחכות בעל כלכו. כי היום נשוט בכל יבשות תבל, ושתדעו זה לא פשוט. נצא להפלגה, נצא לחגיגה, כי כל אחד, אני והוא, אתה ואת, כל מי שפה כל בלבד הוא פיראט. כולם הוא פיראט, הכל הוא פיראט. יש! מצאתי במיוחד בי! מצאתי במה הכי טוב! אני רוצה להיות פיראט! באמת? כן? זה נפלא, בולי בולץ. אני שמחה בשבילך. באמת? ואל תשכחי שאני עשוי מעץ, אז במקרה של שערה אני אוכל לצוף מעל המים! זה נפלא, בולי. רגע, ומה יהיה איתך? אני לא יודעת. אולי גם את פיראטית. אבל אני אוהבת שהכל ורוד כזה, קצפת כזה, מתוק כזה. אני אוהבת נצנצים וקישוטים. אני אוהבת נצנצים, קישוטים, באמת, אין זמן. צריך להתארגן לחגיגות השמחה. מה זה חגיגות השמחה? חגיגות השמחה זה אחד הכי חשוב והכי מלכותי בממלכה. להתארגן. בוליבול, חסר לי פיראט, אתה בא? כן! תגיד מה אחריי. להתראות כאן! אני לא כל כך בטוח שאני אוכל להיות על אונייה כל כך הרבה זמן. אני אוהב להיות פיראט, אבל אני גם רוצה להישאר עם קל. בסדר גמור. בשם קפטן בורג אני מברך אותך ואותך. נתראה בחגיגות השמחה. להתראות. להתראות, להתראות, שלום. בולי, אני ממש שמחה שנשארת איתי. אני שמח יותר. יואו, הלו קיטי, ילדים, זאת הלו קיטי.
אהיה כמוך, קיטי. מה? אני צריכה בגד אחר? ורוד? איזה כיף יהיה לי בגד ורוד! וגם נעליים? וגם מסכה על הראש? אבל אני אוהבת את הראש שלי. אני לא רוצה להחליף אותו. מה? אז אם אני רוצה להיות כמוך, זה אומר שאני ממש צריכה להשתנות? ממש ממש להשתנות. שומעת? הלאה, קיטי! אני הכי אוהבת אותך בעולם, ואני הכי אוהבת שאת כל כך פרודה, אבל אני לא יכולה להשתנות עד כדי כך. אני רוצה להישאר גם קצת דומה לעצמי, לקלי קלי קלות. אפילו שאני לא יודעת מה זה אומר בדיוק, זה בטוח לא אומר להיות שונה עד כדי כך. אז אני אחבק אותך, ואגיד לך כמה שאני אוהבת אותך, ואני מבטיחה לך שניפגש עוד המון פעמים כשאבוא לבקר, ונשתגע ביחד עם כל הקצפת. להתראות, קיטי. להתראות, קיטי. אני אוהבת אותך. קלי? מה נעשה? עוד מעט הגיעה צעצועינה, המלכה החמישית, ואנחנו לא נדע מה להגיד לה. אנחנו נדע מה להגיד לה. מה נגיד לה? שלא הצלחנו במשימה. אוי לא. אבל זה נכון. לא הצלחנו לגלות איזה צעצועים אנחנו רוצים להיות, ומה מיוחד בנו. זאת האמת. אין דבר. לפחות ניסינו. לפחות ניסינו.